ניסיתי להתקשר אליו, הוא פשוט התחמק. כן, הוא לא ידע איך תאכלי אותו, כן. מה יקרה. כן, כן, ניסיתי עוד פעם ועוד פעם, למה הוא לא עונה? למה הוא לא עונה? וממש דאגתי, ידעתי שמשהו קורה, אבל לא הבנתי מה. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. והיום הרווחת את הבת שלי רוחי, המהממת, מתוקה. אחרי שעשינו כמה פרקים, אני וליבי שלי, הבת שלי, אז חשבתי שכדאי באמת לארח את הבת שלי רוחי, כדי להבין עוד נקודת מבט, איך זה נראה, כל ההתמודדות כשיש אח או אחות שלא הולכת בסדר. כאילו איך זה נראה מהסביבה, איך כאילו כל המשפחה מתמודדת בעצם. כן, כל המשפחה מתמודדת, כאילו שנהיה כזה מצב של הקרקע רועדת, כאילו ממש. כל אחד מרגיש שאין לו את המקום שלו. אז בואו נראה איך זה באמת נראה. איך זה מרגיש. איך זה מרגיש, וכל אחד חווה את זה אחרת. אז נשמע אותך. אז איך הרגשת כשהכל התחיל? אולי תספרי בהתחלה כאחות בכורה, היה לך בעצם, היית תמיד יד ימיני, תמיד עזרת לי עם כל מה שקשור לבית, עזרה טכנית, ואחר כך כשגדלת יותר גם לקחת עול ואחריות גם על הדברים שלא היו צריכים, אבל את הרגשת חלק כמו אימא לקטנה. ככה הרגשתי. תמיד דאגת לאחים כשהלכו לישיבות והכנת להם עוגות כאילו תמיד אומרים שהבכורה לוקח יותר האחריות, אני לא הבכורה, אבל הבכורה מהבנות, אז זה בפרט בנות, כאילו לוקחות יותר אחריות, ואני חושבת שלפעמים זה מצוין, ולפעמים זה קצת עובר את הגבול, אז בואו נתחיל מההתחלה. אבל רק שנייה, למה את מתכוונת לפעמים זה עובר את הגבול? שלפעמים זה אחריות אני לא צריכה להיות אחראית על זה, זה לא התפקיד שלי. כן, יש אבא ואמא. כן. כן, וגם אני הרגשתי את זה, שלפעמים זה יותר מדי. כן. זה תמיד בא מכוונות טובות. נכון, אבל אולי זה בא מתוך חוסר מודעות קיצור, כל אחד צריך לעבוד על עצמו, אז בשבילי, אני הרגשתי שכל המסע הזה שהיה עם מנחם וליבי, בסופו של דבר ראיתי את עצמי, שגם עברתי מסע וגם למדתי על עצמי דברים ואיך להיות הגרסה היותר טובה של עצמי. מה למדת על עצמך? להוריד שליטה, המון דברים. אני חושבת שבאמת כדאי, כאילו אני אתחיל כזה לספר מההתחלה ואז תוך כדי יהיה הרבה תובנות. אולי בוא נתחיל מאז כשמנחם עזב את הישיבה והוא הגיע אלייך. את רוצה להתחיל עוד יותר? אני רוצה קצת לפני לספר לי סיפור אחד שממחיש את האחריות הזאת. תמיד אני עשיתי עוגות לבנים הגדולים, כאילו לאח שיותר גדול ממני ואחד שיותר קטן, לישיבות, כאילו זה היה סוג שזה כבוד לתת ללומדי התורה ולפנק אותם. ואז כשמנחם היה בישיבה, אז הוא היה בישיבה מאוד רחוקה, ואני חשבתי צורך ממש שוואי, חייבים לשלוח גם לשם וזה. אז אני זוכרת סיפור אחד שהיה ערב שבועות, ותמיד בשבועות כול הילדים בבית ואוכלים את העוגות גבינה וזה, והוא יהיה בישיבה רחוק, וממש הרגשתי את האחריות והצורך לעשות לעוגה. עשיתי את זה ממש באמצע הלילה, סוג של מסירות נפש עשיתי את זה, ומצאתי שליח שישלח את זה עד לבאר שבע, ואחר כך היה לי כל כך סיפוק, ובאמת מנחם מאוד העריך את זה. הוא באמת שמח. אז כאילו אני הרגשתי מאוד סיפוק, אבל
אחר כך, כאילו, מה שעשיתי, עשיתי, אבל יכול להיות שזה הגיע ממקום של יותר מדי אחריות. ואם אני לא אשלח לו, אז אף אחד לא ישלח לו. זה היה הרגשה. ככה הרגשת? שאף אחד לא דואג לו? כן. לא שאף אחד לא דואג לו, אבל מבחינת העוגות, לא יודעת, מבחינה טכנית. וגם... כי זה היה רחוק. והיה הרבה זמן לנסוע עד לשם. נכון. אפילו מוניות או זה לא היה הגיוני, כי זה היה מחיר מאוד גבוה. אבל זה היה מתבקש, וזה היה באמת מעשה הכי טוב שיכול להיות. נכון. כאילו, נראה לי שזה בא מאהבה, לא נראה לי שזה בא זה בא מאהבה, אבל אני חושבת שזה רק סיפור אחד קטן שמבטא, אני חושבת עוד משהו שלמדתי אחרי כל הסיפור הזה. תמיד הצורך לתת אהבה לאחים ולהראות להם שאכפת להם ממני ושאני מכבדת אותם ומעריכה אותם, זה היה בלשלוח עוגות. כן. ומה שלמדתי אחר כך, אחרי שנים... אני חושבת שיש עוד משהו בזה, שאת לקחת כאילו את התפקיד הזאת של הלשלוח, והם כבר חיכו לזה. נכון. גם האחים הגדולים יותר של מעל ממך. נכון. אז זה כבר כאילו... זה היה מתבקש, כאילו, נכון. מתי רוחי תשלח לי, מתי נכון, רוחי, כאילו הם חיכו לזה. אז אני חושבת שאני למדתי אחר כך שיש עוד דרכים ליצור קשר עם האחים. ואפשר גם פשוט להרים טלפון ולשאול מה שלומך, איך הולך. וזה היה לי שינוי כזה. אחרי כל המסע. נכון. אז איך זה באמת היה, איך את הרגשת שאת מקודם תיארת שהקרקע רעדה מתחת לרגלינו, של כל המשפחה, איך זה הרגיש לך כשהכל התחיל? מתי ראית אי אפשר כאילו להצביע ולהגיד וואו, כאילו אני צריכה לשים פוקוס עליו יותר כי משהו קורה. אבל אני יכולה להגיד, התקופה לפני שהוא התגייס, אז הרגשנו, כאילו, הוא שלח לנו סרטונים שהוא מסתובב ברחוב בלילה, והיה פחד כזה, משהו לא ברור ולא נודע, ובאמת ניסיתי להתקשר אליו פה ושם. וזה היה, כאילו, הוא הסתיר את זה ממני. כאילו, היה לו קשר איתך, אבל אני לא ידעתי. אני הרגשתי שניסיתי להתקשר אליו, והוא פשוט התחמק. כן, הוא לא ידע איך תאכלי אותו, כן. מה יקרה. כן, ניסיתי עוד פעם ועוד פעם, למה הוא לא עונה? וממש דאגתי, ידעתי שמשהו קורה, אבל לא הבנתי מה. נכון. והוא נסע כל הזמן לשלוח מסרים. הוא אמר שאני לא אתפלא שהוא יוריד את הפאות, וכל פעם... באמת ביום שהוא הוריד את הפאות, אז... זה גם היה יום מאוד קשה. בוא נגדיר שהוריד את הפאות הארוכות, אבל אף פעם הוא לא הוריד את הכיפה. כן, דבר ראשון הוא עשה פאות קטנות. הוא לא כאילו, הוא לא פרק עול, הוא פשוט רצה להיות בחברה, כאילו מה שכל החברים עושים. אז הוא גם קיצר קודם את הפאות, הוא שלח לנו את המראה החדש. איך הרגשת עם זה? אני חושבת שפשוט הוא קודם אמר לנו, ואז אני לא זוכרת אם הוא אמר לך או לא, אבל פשוט חיכה לראות מה יהיה כשהוא יחזור הביתה. ואז באמת קיבלת אותו יפה וזה, אז הוא אמר שזה היה פחות קשה ממה שהוא חשב. דבר ראשון הוא הגיע אלייך ואני לא יודעת. אבל זה לא היה קשור לפרק לפני או אחרי. אני חושבת שאני ראיתי אותו, כשהוא חזר, ראיתי אותו פעם ראשונה כך נראה לי. אחרי שהוא היה אצלי? הוא היה אצלך ואני חיפשתי אותו והתקשרתי אלייך ואמרתי לך, אני לא יודעת איפה הוא, אם הוא יתקשר אלייך. נכון. ואז אמרת לי שלא יודעת איך להגיד לי. נכון, זה פשוט היה, הוא מתקשר אליי כזה, הוא שואל אותי, אני יכולה להגיע אלייך? אמרתי לו, בטח, תבוא, בכיף. ואז הוא הגיע, ואני חושבת שהוא הגיע פעם אחת והוא חזר,
לישיבה. הוא הלך לאתקי. זה היה אחר כך, אני חושבת, ואז הוא חזר אליי, והוא לא ידע איך להגיד כאילו שהוא לא חוזר לישיבה וזה, ואחר כך הוא הלך גם לאתקי קצת. ואז הוא אמר לי, אל תגידי לאף אחד, ולא ידעתי מה לעשות, הוא אומר לי לא להגיד מה אני אמורה לעשות. זה היה לי אז מאוד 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 קשה. אני צריכה להסתיר ממך ולא להגיד לך את האמת. להיות נאמן לו ולהיות נאמן לי. ממש. ואני חושבת שכן התקשרתי לטאטה ואמרתי לו, ואחר כך את התקשרת אליי, ואמרת לי, לא יכולתי לישון כל הלילה, והרגשתי שמסתירים ממני משהו, וחשבתי הרבה יותר גרוע. ואז בעצם הבנתי שכאילו... הכי גרוע שלא לדעת. נכון, תגידי את האמת. הספק זה הכי גרוע. נכון, הספק לוקח אותך לדברים הרבה יותר רחוקים. כן. ואז אני זוכרת שבדיוק סיימנו את הבית, ואמרתי לו מהבית אני אף פעם לא אזרוק אותך, מהישיבה אפשר לזרוק, אבל אמא לא זורקת, בכל אופן, אני לא זורקת אותך. כן. ויש לך חדר יפה, הכנו לך חדר עם מצעים יפים, ואז הוא הגיע והיה פשוט מרגש, זה היה ממש טרי, צבע טרי, והכל היה ככה. וואו, היה כזה אווירה טובה. ממש ממש כיף. ופשוט אז אני זוכרת שישבנו ודיברנו ממש עד אמצע הלילה, ואז הוא סיפר הכל, שפך את הלב שלו. וואו. אני חושבת שדיברנו אז 3 שעות. כאילו הוא פתאום ראה שאת לא עושה לו כלום, אז הוא כאילו הרגיש משוחרר לספר הכל. הוא לא חשב שאני הולכת לזרוק אותו. אבל הוא פחד מהתגובה. הוא פחד שאני אתעלף, שאני לא יודעת, שתקחי את זה קשה מדי. כן. כן, ואז הוא סיפר שהוא רוצה ללכת לצבא, ואז הוא התחיל... ואז אחרי שהוא דיבר ושחרר ובכה, אז הוא אמר שהוא מרגיש ממש ירד לו אבן מהלב, והוא לא זוכר שכאילו... הוא לא זוכר את עצמו בוכה פעם. וואו. היי בחור בוגר. לא קל, אבל אחר כך נהיה לו כזה... קל. זה היה כזה ניקיון רגשי כזה, הוא הרגיש שהוא יהיה הביתה. וואו. שזה המקום שלו, שהוא הרגיש אהוב. וזה באמת מאוד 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 חשוב שאימהות תדעו שלא משנה מה. הנתק זה הדבר הכי קשה, ואם לא יודעים איפה הילד שלך נמצא, זה הסבל הכי גדול. כן, כאילו לפעמים זה כזה כעס ראשוני שמחליטים, לא רוצה, לא זה, ואז משלמים מחיר ממש יקר. ואף פעם לא יצא לדברים טובים. וככה כשילדים מרגישים בבית, נכון, הוא הגיע שונה מאחרים, ולא היה נעים, לא היה איך הילדים אחרים יקבלו את זה. אבל אני הרגשתי שאני לא יכולה להעדיף ילדים אחרים עליו. כן. כאילו מה שלא יהיה... אני לא אוותר עליו בגלל החינוך של הילדים אחרים. כן. לא מוותרת. אבל גם בתקופה הזאת, אחרי שהוא חזר לבית, אז הכל כביכול היה בסדר. הוא הלך לעבוד, מצאת לו עבודה טובה, הכל היה בסדר. ואז אחרי כמה חודשים, היה היום של הגיוס. כי הוא גם, הוא מאוד רצה ללכת לצבא, אבל מצד שני הוא ידע מה זה אצלי. הוא באמת, הוא רצה לצייר אותי. אז הוא פשוט הרגיש חיבוטי נפש, ממש, מאוד קשים. הוא ממש נקרא בתוך עצמו. ואני, לצערי, לא כל כך הבנתי את זה. היום, גדלתי גם, אני יודעת הרבה דברים שאז לא הבנתי, אבל חשבתי אולי אם הוא ילך לעבוד, זה יהיה לו טוב בבית. כאילו זה יעבור לו, הוא לא יצא... אז אולי בכל זאת הוא לא יעשה את זה. לא הבנתי אז כמה חזק זה היה לו בער בו. נכון. אז ניסינו והכל, ואת יודעת את ההמשך, אפילו חשב שהוא הולך לקבל פטור, ואחר כך... כן, ובאמת היום הזה שהוא נסע לצבא, ואז את התקשרת אליי בבוקר, מאוד היסטרית, וואי, זה היה באמת יום קשה.
זה כבר, אני אפילו לא זוכרת שאני התקשרת אלייך, אבל אני זוכרת שזה... התקשרת אליי בבוקר שהוא יצא, ושאת קולטת כאילו מה קורה, הוא הלך עם תיק גדול, היה לנו ממש קשה, אני זוכרת את השיחה הזאת, ירדתי מהבית, למטה היה לנו גינה קטנה, שיהיה לי שקט כזה, ודיברתי איתה, וניסינו להתחזק אחד בשנייה, להגיד שהכל בסדר, וזה, בעזרת השם, יהיה טוב. ואז חזרתי הביתה, וזה היה יום מאוד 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 קשה. אני הרגשתי שאני כל הזמן סביב זה, ואני כאילו, כשאומרים את המשפט כמרקחה, אז זה מה שהיה אצלי, כאילו הכל התבלבל, כמו יום, זה אותו רעיון כמו נגיד יום של חתונה, שיש התרגשות מאוד מאוד גדולה, אז היה את זה, כאילו בלבול מאוד מאוד גדול, כאילו לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, לא היה לי ריכוז לשום דבר, לא יכלתי לבשל, לא יכלתי לעשות שום דבר בבית, היה ממש קשה, ואז ניסיתי לדבר עם חברה טובה, לספר לה קצת, והיא אמרה לי שאני פשוט אנסה להתעסק בדברים פשוטים ולא לחשוב, כאילו לנסות קצת להתנתק. למה בעצם היה לך כל כך קשה? כאילו לא פרק עול. מה היה הקושי? אני חושבת שבנקודה הזאת היה קושי של בלבול מאוד גדול. עוד לא חשבתי על השלכות, אני חושבת שאפילו עוד לא חשבתי עלייך. כאילו, היה בלבול, לא ידענו מה יהיה, איך יהיה, לא יודעת, היה בלבול מאוד גדול ולא יודעת, זה תפס אותי ממש חזק. אני זוכרת גם, אני הייתי בקליניקה, עבדתי בירושלים, והרגשתי שאני עושה עוול למטופלות. שאת לא איתם באמת. לא יכולתי להיות איתם, פשוט לא יכולתי לעצור את הדמעות. זה היה ממש קשה. זה נשמע כמו טרגדיה, אבל במושגים שלנו זה היה... זה היה משהו חדש שלא הכרנו, גם הפחד הזה. נכון, היה מאוד פחד, כאילו לא חשבנו שיש מציאות כזאת, שיהיה חייל, שהוא שומר תורה ומצוות והכל בסדר, והוא לא ייפול ולא יתבלבל, וכאילו היה פחד מאוד מאוד גדול מהלא נודע, אני חושבת שזה מה שהיה. כן, זה היה משהו חדש. וגם מהתגובות. גם מהתגובות וגם בושה וגם זה הכל. וזה לא היה פשוט, זה היה הכל. הכל. היה הטלפון שלו החדש, שהוא הגיע, ורצינו לקבל אותו, לאהוב אותו, וכולם, את יודעת, זה לא היה מקובל. ואז אחרי כמה ימים הוא חזר, והוא אמר שהם צריכים כאילו להתכונן כזה, ואז כאילו, לא יודעת, איזשהו סדר, הם חוזרים, ואז אחר כך הם חוזרים שוב. אז מה שאני הרגשתי באותו יום, שהוא התגייס, שבאותו יום שהוא התגייס, אז באמת לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, אבל הרגשתי אכזבה מאוד מאוד גדולה, שלמרות שחשבתי שהוא לא ילך לכל, בסוף התגייס, אבל דבר אחד ידעתי, ואני פשוט מודה להשם שנתן לי את הדעת לא להתבלבל, ואמרתי לו, אני לא יכולתי לדבר איתו. לא יכולתי להסתכל עליי. רגשית. כן, אבל אמרתי לטאטה שהוא יתקשר אליו, ושהוא יגיד לו שאני אוהבת אותו, אני לא כועסת עליו, והכל בסדר. כאילו, אני לא מנתקת חולי לקשר איתו. כן, שלא יחשוב כן, וידעתי שהוא לא יהיה חייל בודד. ידעתי שאני אתמוך בו בכל מה שהוא צריך. ממש. אז אני זוכרת כשהוא חזר אחרי יום-יומיים, משהו כזה, אז היה משהו כזה, פתאום כל היחס השתנה, כאילו מכל הפחד, ואל תלך, ואל תעשה את זה, וכאילו ניסינו לשמוע עליו כמה שיותר, והפחד ומה יהיה ואיך יהיה, ופתאום כאילו התהפך על הגלגל. עכשיו אנחנו מקבלים אותך, מכילים אותך. כי זה כבר היה, זהו, זה כבר היה השלמה. זהו, אין מה לעשות, זה כבר נהיה.
כן. הוא כבר התגייס, כאילו, אין את הלמנוע, זה כבר קרה, אז מה לעשות עכשיו? ידעתי שאני לא אעזוב אותו, ידעתי שאני אקבל אותו. הייתי צריכה פשוט להקל את זה. נכון. אבל זה היה ברור. זה היה ברור שהוא שלנו. כן. אבל אני זוכרת שכאילו אני מאוד שמחתי בשבילו אפילו, והגעתי לכם לבית לדבר איתו, וגם האחיות האחרות הגיעו, וכאילו לשמח ולעשות אווירה טובה, אבל בתוך תוכי היה לי את ההתלבטות הזאת של מה שאמרת עכשיו, שכאילו היה לי קשה המעבר הזה, הסוויץ' הזה במוח, שבעצם כאילו זה המצב, ובוא נעשה את זה כמה שיותר טוב. אני זוכרת שקניתי לו מצית עם התמונה שלו, הוא שלח לנו תמונה מאיכשהו עם המדים, כאילו הדפסתי את המדים, ואז כתבתי משפט מאוד חזק, אני לא זוכרת, אבל משהו, תצית את העולם בכל מקום שאתה, משהו כזה. תמיד שלח לו מסרים, ואני חושבת שזה היה, וואו, ממש חיזקת אותו. ונתנו לו תמיד את ההרגשה שבכל מקום איפה שהוא הולך, יש לו את השליחות שלו. אחר כך שהוא נהיה חובש קרבי, אמרתי לו שוואו, עכשיו יש לך ממש שליחות. כל מי שנכנס אליך, תדע להקשיב לו, לתת לו את מה שהוא צריך. חייל, כשמגיע, כואב לו משהו, אין לו עכשיו את האימא והאהבה, צריך את התמיכה. תהיה אוזן קשבת ותמיד תשמע. לפעמים צריכים אפילו רק חיוך ומילה טובה. ובאמת הנושא הזה הוא כל כך נכון, כי בעצם כל בן אדם איפה שהוא שליח, ואם הוא קרא, התגלגלו העניינים והוא הגיע לצבא, אז יש לו שליחות איפה שהוא נמצא. ואני לא יכולה להשפיע שם, הוא יכול להשפיע שם. וגם אני זוכרת שיש לו בן דוד. נכון. כן. אחיין שלה. כן. אחיין שלי. שאז לפני שנה הוא התחתן קודם למנחם. ואז הם דיברו ביחד, הם היו ממש באותו כיתה כל הזמן. נכון, חברים. חברים ממש טובים. אז הם התווכחו ביניהם למי יש שליחות יותר גדול. כי הוא התחתן יותר צעיר ויש לו כבר ילד והוא מוסר שיעורים לבחורים. אז, אבל מנחם אמר לו, את השליחות שאני יכולה לעשות שם בצבא, אתה לא יכול לעשות. וואו. עם הלבוש שלי, עם המדים שלי, כאילו, וזה נכון. ממש. זה ממש נכון. זה ממש נכון. אני רוצה גם לספר על באמת איך, אחרי שדאגת לו בישיבה הקודמת, אבל בצבא זה לא הפסיק, ברוך השם, זה היה הרבה יותר מתבקש. אני זוכרת שכל פעם ידענו שאנחנו צריכים באמת לשלוח לו את מה שהוא צריך, ואפילו פעם טאטה הלך והביא לו סיגריות, כל מה שהוא היה צריך, כי האוכל שם זה לא איי. כן. ואפילו פעם את הבאת לו, נסעת עד אליו, את זוכרת? נכון, זה היה בפסח. עשינו כמו טיול עם כל הילדים, והבאנו לו, אני חושבת, את המרלה שאנחנו עושים בפסח, סלט גזר, ואני לא זוכרת עוד כמה דברים, והוא אמר לי, ממש התרגשתי, הוא אמר לי, כל הפסח אכלתי מצה עם שוקולד. כאילו, התרגשתי שהוא באמת רציני, הוא לא אכל איזה ארטיק שהביאו לו ולא ידעת איזה הכשר וזה. וזה באמת החיה אותו, זה היה בשבילי ממש כיף, גם הילדים התרגשו וגם בשבילי זה היה ממש כיף. כן. וזה לא היה פשוט. אז כאילו ידענו שבאמת, ברוך השם, כאילו הוא באמת שמר על עצמו, זה לא פשוט, אבל לא ידענו, כשהוא התגייס, לא ידענו מה יהיה ומה נכון, נכון, היה לו גם נפילות, היה לו גם נפילות, אבל תמיד ידעתי שהוא באמת ילד טוב. אני באמת תמיד אימנתי בו, וברוך השם, זה באמת כך. וזה משהו מאוד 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 חשוב. כשילד מרגיש מנותק מהמשפחה, זה יכול להגיע למצבים של ממש פיקוח נפש. וזה באמת חשוב שאנחנו נדע. את זוכרת, לפני שהיה לו את המסע קונטקט, נכון. שהוא הסביר וביקש שנגיע, ובאמת מזל
שהוא אמר את זה. כי לא ידענו מה זה בכלל. נכון. אם הוא לא היה אומר כמה זה חשוב. לא הבנו את כל התהליכים שקורה שם בכלל. עד היום אני צוחקת. כאילו, הוא התחיל להסביר לי כל כך הרבה פעמים עם כל הראשי תיבות שאף פעם לא קולטתי את זה ואף פעם לא הבנתי בדיוק איפה הוא ומה הוא והתבלבלתי עם השמות והתבלבלתי, פשוט לא הבנתי. עד שהבנתי רגע, מה זה מסע קומטה? רגע, מה עושים? וואי, אבל זה היה באמת, זה היה מטורף, כאילו הגענו ותתה, נכון, על הבוקר. ממש על הבוקר. אני חושבת שכולם הגיעו. כאילו, כמעט כל האחיות והאחים. וגם חברים הגיעו שלא, וגם המקורבים שלנו. נכון. הם הלכו... הם הבינו מה זה צבא ומה הוא צריך. כאילו, היה חברים שהיו בשבילו לצמיחה. הם הגיעו לרוץ איתו. וזה היה באמת, וואו. והבאנו לו בלונים גדולים גם, כתבנו על זה משהו... אני לא זוכרת, כל מיני משפטי העצמה שהיה מתאים למצב הזה, ואני זוכרת שאחר כך הוא סיפר שהוא היה כל כך גמור, ואחרי כל המסע הזה, והוא לא ידע מה לעשות, ופתאום הוא רואה את הבעלונים ורואה אותנו, הוא פשוט לא האמין. הצטלמנו כולם ביחד, וזה היה כל כך מרגש. אני אחר כך הראיתי את התמונה הזאת למישהי שלא שומר תורה ומצוות. והיא אמרה לי, התמונה הזאת צריך להיות ברשתות, כן, זה פשוט יחיה את נפשו, ממש כך. כאילו שידעו שיש מצב כזה, כאילו שהחרדים גם יכולים לתמוך כן, אבל ותביני, היו כאלה שלא הסתכלו על זה בעין יפה. בסדר, הוא הלך לצבא, אבל למה צריכים ככה להדבר את זה? להשמיץ איתו ולחזק אותו. כן, בסדר, אז הוא עשה, אבל למה אתם צריכים כל המשפחה ככה לפנק אותו? אז כן, באמת צריכים לפנק. צריך, וכמה שעשינו, אני חושבת שהיה לו הרבה דברים שהיה לו קשה, כאילו שהוא היה לו יותר קשה מאחרים, כי לא הבנו גם... לא הבנו להעריך אותו על דברים שהוא רצה שנעריך אותו. כן, כן, ממש, ממש. אבל יש עוד משהו שמאוד מצא חן בעיניי, אני לא יודעת למה עשית את זה. אני זוכרת כשחזרנו בחזרה, הבאת לי גם מתנה. נכון. זה היה מצחיק. איך הגעת את זה? זה היה כיף, זה היה כיף. זה היה לך מוזר. אבל היום אני חושבת כאילו מה קרה לך? כאילו, הרגשת שאת צריכה להחזיק את כולם? כן, מה שהכי היה לי קשה, לא באמת היה לי קשה שמנחם בצבא, מה אכפת לי? שיהנה, כאילו, באמת שלא היה לי קשה. מה שהיה לי יותר קשה אולי זה המצב הרגשי, שהוא יהיה חזק בעצמו, ושהוא לא יקרה לו, לא יודעת, לא ייפול לדברים מסוכנים או משהו. אבל מה שבאמת היה לי קשה, זה איך ההורים שלי מתמודדים עם זה. זה היה לי, לא יודעת. כנראה שעל זה לקחתי ממש אחריות והיה לי מאוד קשה. ואני זוכרת גם שאחרי איזו תקופה אמרתי לך גם שראיתי שאת נרגעת ואת יודעת איך להכיל את זה ואת לומדת וזה. אז יכולת להריץ שליטה. ממש נרגעתי. זה ממש מצחיק, אבל... אז זה מה שאני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב שאימהות תדע, איך אומרים? תדענה. שבאמת היה לי את התקופה הקשה הזו, השלושה החודשים הראשונים, היה לי קצת קשה להתאושש. היה לי קשה לראות את עצמי, כאילו היה לי קשה להגיע לשמחות, והיה לי קשה אפילו כשחיפשת את המדים שלו, חשבתי, מה אני אביא לזה? איך זה מגיע אליי? זה מוזר, אבל ככה הרגשתי, זה האמת, אני לא אתייפייף. כאילו, מה שהרגשתי, הרגשתי. אבל אחר כך הבנתי שהכל בהשגחה פרטית, וזה השליחות שלו, והשליחות שלי זה לתמוך בו. וואו. ובאמת לאהוב ללא תנאי, זה כאילו, הילד שלי, לראות את העצם הנשמה, את התואר שבו, את הדברים העצמתיים שלו, האמיתיים. לא ההתנהגות ולא הלבוש, יש משהו הרבה מעבר. וברגע שהם מבינים את זה, נרגעתי, כשהאימא נרגעה, וכאילו,
אז זה משפיע על כל הבית. נכון, אבל אני חושבת שהמשפט הזה שאמרתי שכשאת נרגעת, אני נרגעתי, אבל אולי זה גם נותן כזה עוד משקל לאימהות שהן חייבות גם להיות חזקות לילדים. הם תמיד חייבים להיות חזקות בשביל כולם, כי אם לא גם הילדים האחרים מתפרקים. כאילו... זה באמת אחריות לא פשוטה. ואז אני סיפרת את זה הרבה פעמים גם בשיעורים. שאת זוכרת שפעם הקטן שלנו, פנחס, צייר ציור של כזה בית, בתוך כזה משהו צבעוני לא ברור. ושאלתי אותו, מה אתה מצייר? מה ציירת? אז הוא אומר, יש פה בית, ויש פה כזה, היה לו קשה להסביר, אבל הוא אמר משהו כזה צונמי, הוא אמר. ואני לא רוצה שהבית ישתף. זה היה כזה בית כזה, עומד לקום. ואני לקחת את זה מאוד מאוד קשה. חשבתי, וואי, אני כל כך משתדלת להיות שמחה. אם בכיתי, אז בכיתי שאף אחד לא יראה. ניסיתי, השתלטלתי ככל יכולתי. להיות שמחה, להיות בסדר, לצאת, להתלבש, ללמוד, לדאוג לגוף ולנפש וגם לכל המשפחה. הנה, וזה מה שהוא מרגיש, שהבית מתפרק. אז דיברתי עם המשפיעה שלי, והיא אמרה, זה מה שהוא מרגיש, זה הנפש הבהמית שלו. כאילו, את עשית מה שאת יכולה. כאילו, אם זה מה שהוא מרגיש, זה הניסיון שלו. ואז הבנתי שזה שלו, זה לא שלי. אז נכון, לאמא יש אחריות, אבל אין לה אחריות תמיד על הניסיונות של הילדים שלה. יכולה להיות גד, יכולה לתמוך, אבל כל ילד יש לו את המסלול שלה. הוא נולד בדיוק במקום הזה, הוא נולד הכי קטן במשפחה. אבל אני חושבת כשמבינים את זה, כשאת הבנת את זה, את נרגעת, ואז הילדים נרגעו, בלי לסחוב את כל העול עלייך, כולם נרגעו. ממש כך, ממש. הבנתי שזה לא בשליטתי. זה לא בשליטתי, את כל הרגשות שכל הילדים מרגישים, זה לא בשליטתי. אם עשיתי את שלי במקסימום, אז לשחרר, להשאיר לקדוש ברוך הוא, שהוא ידאג לזה. נכון? אני לא יכולה להגיד, טוב, אני עושה מה שבא לי וילדים ירגישו איך שהם רוצים. לא, אני צריכה לעשות מה שאני יכולה במקסימום, אבל השאר זה לא עליי. אבל ברגע שאני משחררת, אז באמת הכל נרגע. הכל נרגע. וואו, אז מסע פשוט לא פשוט. כן, אבל זה המשיך והמשיך, כאילו, מה היה אחר כך? ואחר כך כשחשבנו שהנה, הכל נרגע, הכל נכנס למסלול. כולם מקבלים אותו, והוא מתייצב, והכל בסדר. אחר כך ליבי התחילה, ואחר כך הגיעה המלחמה, וכל הניסים שהוא עבר. נכון. אז אני חושבת שדיברנו הרבה, ויש הרבה תובנות. מעניין לראות איזה תובנות כל אחת תקבל. כן, אבל בוא רגע נגיד, מה המסר שלך? אם את רואה, כאילו, אני בטוחה שישמעו אותנו עוד אחיות ואחים שעברו סיפור דומה. מה יש לך להגיד להם? מה נתן לך כוח, ומה יכול לתת להם כוח? מה את חושבת? שהבנתי, זה בעצם מה שאת אמרת לפני רגע במילים קצרות, כאילו שאנחנו יכולות להוריד שליטה וזה, אז גם אני הבנתי את זה, כשפשוט הבנתי שאני יכולה להוריד שליטה, והקדוש ברוך הוא אחראי על כל מה שקורה, אז נרגעתי. וגם שאפשר לעשות טוב, מה שאמרתי בתחילת הפרק, שאפשר לעשות טוב לסובבים אותנו, לא דווקא עם כל כך הרבה אנרגיות וכל כך הרבה כוח וכל כך הרבה להסתובב סביבם. לא בשיטה. כאילו ממש הייתי אז זה היה תקופה די ארוכה שכל הזמן חשבתי על מנחם ועל ליבי. וכאילו מה עם הבית שלי ועם ילדים שלי והבעל שלי, כאילו הכל היה סביב זה. אז אפשר להרפות, גם להוריד שליטה, להכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה, וגם יש עוד דרכים להיות משמעותית בשביל האחים.
דבר ראשון, מה שאמרתי בהתחלה, שאפשר גם להרים טלפון ולדבר, ולא צריך תמיד להתאמץ ולשלוח עוגה בלי, עם כל כך הרבה אנרגיות וכוחות. אם אפשר, אז בכיף, אבל שזה מגיע מתוך עוגה. ועוד משהו, אני חושבת שמי שיש לה תובנות מהפרק הזה, אני אשמח לשמוע ולראות. ואנחנו נעשה עוד פרק שיהיה בזה עוד הרבה תובנות יותר חזקות וגם שמתאימות לפרק הזה. וגם אם יש לכם שאלות שאתם חושבים שזה יכול לעזור לכם כדי להבין, אז אדרבה, שלחו שאלות כן. ולפי זה יהיה יותר קל לענות. לבנות את הפודקאסט לפי השאלות שלכם, שזה יהיה באמת לתועלת. כי אנחנו עושים את זה רק... להפיץ טוב לעולם. כן, ממש. מה שעברנו, שזה ייתן כוח לאחרות שעוברים את אותם דברים, לקבל את הכוחות, לעבור את זה בשלום. כן, בעזרת השם. אז תודה רבה שהזמתם, ונתראה בפרקים הבאים בעזרת השם.